גלית, אנחנו עומדים בפתחו של גל שני במשבר הקורונה. את חושבת שההחלטה להגביר את ההגבלות היא נכונה? אני חושבת שאנחנו כן חוזרים בעצם למה שאמרתי קודם לכן, שיש לנו בעצם בעיה מאוד רצינית להעריך הערכת מצב. אבל יחד עם זאת, אני חושבת שיש לעשות את ההגבלות במשורה. אין שום הצדקה לעשות צעדים חדים מדי. כי כמו שאנחנו רואים, כל צעד כזה גורם לחוסר סבלנות וסובלנות, לכאוס רציני. אנשים מאבדים את הסבלנות שלהם. יש גם הבעת אי אמון בממשלה לגבי ההחלטות, לגבי הגברת ההסגרים האלה. ההסגרים גורמים להרבה מאוד לחץ חברתי, לחץ נפשי בקרב אנשים, לחץ כלכלי שגם בעצם גורם לאנשים לאבד כל סבלנות. ההסגר לדעתי חייב להיות הסגר ממש נקודתי באזורים שיש באמת תחלואה מרובה, לא באזורים שאין תחלואה מרובה, כי כמו שאמרתי, התחושה היא של אובדן שליטה. זאת אומרת, כשיש סגר, אנשים אחרי שהם יוצאים מהסגר, הם מתחילים בעצם ממש לשחרר את כל הכבלים. יש איזו תחושה של אנשים שנמצאים בבית אסורים, כאילו כלואים, חבושים, וזה בעצם גורם לכך שיש יותר ויותר אלימות, כמו שאמרתי, ברחובות. יש יותר תחושה של כעס. יש אפילו, אני למשל איבדתי לגמרי את תחושת הביטחון שלי. אני לפעמים אפילו באמת מפחדת לצאת מהבית, כי אני חוששת שאולי יש אנשים שמצבם הכלכלי הוא כל כך קשה, שהם מחוסר ברירה עלולים לפגוע בי. אז לדעתי יש אולי, בוא נאמר כזה דבר, אני מרגישה שצריך בעצם גם פה לעשות הערכת מצב מחודשת ולראות מה ניתן לעשות כדי לעשות הסגרים ממוקדים ופחות הסגרים לכל המדינה, דבר שגורם להתנגדות של האזרחים, דבר שגורם לפגיעה מאוד רצינית בכלכלה, לפגיעה חברתית, לכאוס כמו שאמרתי, למצב של חוסר איחוד כוחות, ואני גם חוששת שאולי זה גם באיזשהו שלב כן יגרום למלחמת אחים. גלית, מה את חושבת על תפקודו של שר האוצר במשבר? קודם כל מוקדם להגיד מה אני חושבת על תפקודו של שר האוצר, אבל יחד עם זאת אני לפחות אני יכולה להגיד משהו על התפקוד שלו כשר תחבורה. אני זוכרת שאני דווקא מאוד התרשמתי לטובה, הייתה לי איזו מתחושה שמדובר באדם מאוד מעשי, אדם ש בעצם לוקח פרויקטים גדולים ומצליח להוציא אותם לפועל, דבר שמאוד מאוד הרשים אותי לטובה. אז בהתאם לכך אני מאוד מאוד מקווה ששר האוצר, שעושה עליי רושם מאוד מאוד טוב מבחינה מקצועית, כן, לא מבחינה אישית, יש סיכוי טוב מאוד שהוא גם יצליח במשבר הזה להגיע להישגים גבוהים. זאת התחושה שלי. גלית, מה את חושבת צריך להיות הפרויקטור שינהל את המשבר? אני לפי דעתי, בגלל שמדובר במלחמה שהיא ביולוגית, הייתי מגדירה אותה, אני חושבת שמי שצריך להיות זה פיקוד העורף. זו דעתי. זאת אומרת, אולי זה נשמע קצת הזוי, אבל לדעתי פיקוד העורף זאת הכתובת שאמורה בעצם לנהל את כל הפרויקט הזה של המלחמה בקורונה. מי לדעתך צריך להיות הפרויקטור של המשבר? קודם כל, אפשר לראות את הכיוון מבחינת ביבי שהוא החזיר את סימן טוב. כנראה שהוא ניהל מבחינה בריאותית את המשבר בפעם הראשונה בצורה נכונה. אם הוא החזיר אותו, נראה לי שבנושא הזה, ולא חייב להיות פרופסור לרפואה וכל אלה ש נתנו להם את חוות הדעת, נתנו לנו להבין, כמו פרופסור יורם לס, שהיה חבר כנסת וכל זה, ואמר, זה סתם שפעת, ומחר לנו כל מיני דברים שלא יאומן, והוליך ציבור שלם שולל, והנה פתאומי נעלם כלא היה. אבל
אם אנחנו באמת רוצים, אנחנו צריכים אנשים עם חשיבה מערכתית שישנו את המצב ויתנו את התחושה של הביטחון מכל הבחינות, הן הבריאותית והן הכלכלית, לעם ישראל, שהעם הזה כבר באמת שסבל כל כך הרבה בכל התקופות. אנחנו לא יכולים להמשיך לדשדש ולא להביא אנשים רציניים. יכול להיות שבאמת, אבל זה קשה מאוד להגיד שהוא רוצה עכשיו שניר ברקת, חבר כנסת ניר ברקת, בגלל שהוא לא שר, שיקבל איזושהי פונקציה בכדי לרצות אותו. אני לא רואה בזה את הפתרון. אני חושב חשיבה משולבת של הכלכלה עם הבריאות, של אנשים רציניים, לא כאדם אחד, כצוות, יכולים לתת פתרון ארוך טווח עם תוכנית סדורה, ואולי כמו שבנט התנהל מבחינת בסיום הקורונה בסיבוב הראשון, הצבא, אין מה לעשות, כנראה שאנחנו במצב חירום, ויכול להיות שהצבא צריך לנהל את המצב הזה, והיום יש לנו גם את הפתרון, יש לנו את גנץ שהוא שר הביטחון, ואני חושב שביבי לא צריך לחשוש וצריך לתת לו גם להראות שהוא גם יכול לשנות דברים, וביבי צריך גם להשלים עם זה שיש לו את גנץ ולתת לו את האחריות ולא לפחד. רפאל, אתה חושב שלפיד עשה טעות שהוא לא הצטרף לממשלת האחדות? שאלה גדולה. לפיד, לעניות דעתי, הוא חי בשיגעון גדלות. הוא יאכל את הדג המסריח ויגורש מהעיר. הוא שואף רק לכיוון אחד. הוא החליט שהוא יהיה ראש ממשלה, כי אבא שלו פעם אחד אמר לו, אתה תהיה ראש ממשלה. זה לא עובד ככה. לפיד, בשביל להיות ראש ממשלה, צריך קודם כל להתנסות בתפקידים רציניים בתוך הממשלה. זה שהוא היה שר החוץ, שר האוצר, אבל הוא לא עשה כלום מבחינת עשייה. אפילו כשהוא היה חבר כנסת, רוב הפעילות שלו לא באה לידי ביטוי, הוא לא היה נמצא רוב הזמן. אז באמת, אתה רוצה? תראה לנו שאתה ראוי, ואני לא רואה את זה אצלו. הממשלה הנוכחית לדעתך תפעל להחלת ריבונות ביהודה ושומרון? שאלה גדולה מהחיים, אנחנו כל כך מפוצלים. לדעתי הגיע הזמן שיקום אותו מנהיג מהסגנון של בן גוריון ושל בגין, זכרונם לברכה, שהביאו באמת את הפתרונות. בן גוריון הקים את המדינה ובגין הביא את השלום עם מצרים. וקשה לראות היום מנהיגים כיום שמובילים בסדר גודל כזה לחזון אמיתי. נכון, ביבי אמנם רוצה, אבל ביבי מתנדן. הוא יכול להיות ימין, והוא יכול להגיד, ורוב היהודים המזרחיים רוצים לתמוך בו, אבל אם הוא לא יעשה בצורה מסיבית את האמונות שלו, אנחנו שייכים לאזור הזה, ואנחנו צריכים לקבוע את מה אנחנו רוצים, גבולות ברקיימה, להשאיר לנו את התקווה שיכול להיות. הפלסטינאים יחיו איתנו, רק הם באזורים שלהם, ואנחנו באזורים שלנו, כשהאזורים שלנו לא מאיימים עלינו. לא יכול ולא יעלה על הדעת ששרון המצביע הגדול הוציא אותנו מעזה וישאיר את עזה בתוכנו. ואנחנו מזה צריכים לחשוש. אז אם אנחנו רוצים באמת לא להביא את הגבול לכפר סבא, לרעננה, לנתניה, למרכז הארץ, אנחנו צריכים לקבל החלטות רק לטובת עצמנו, כאשר יש לזה מחירים. אני חושב שגם ההצעות של שינוי אוכלוסין יכול להיות פתרון לא רע. אני לדעתי, הדרום באמת נשלט על ידי רוב בדואי, וישראל כמעט ולא נמצאת שם. אז אם אנחנו יכולים לעשות חילופי אוכלוסין, וכשאלה יראו שהם גם מאוימים ושום דבר לא מובטח להם, למרות שהם היו גרים איתנו, והם עושים את מה שלא צריך, ואנחנו רוצים לקיים את עצמנו, והם לא מתנהלים כמו שאנחנו רוצים, אז יכול להיות שצריך להיפרד. וחילופי אוכלוסין זה לא מילה גסה. זה דרך להביא את המציאות ואת השלום ואת היציבות לאזור, והגיע הזמן. נצא לבחירות בשנה הקרובה לדעתך? קשה מאוד להאמין. זו שאלה קשה. הפוליטיקאים, ביבי, בגלל המצב האישי שלו מבחינת המשפטים והבעיות שהוא נמצא בהם, קשה להאמין ולצפות
איך הוא יתנהל, ואנחנו נמצאים בבעיה קשה. זאת אומרת, אי אפשר להיות סמוך ובטוח שבאמת הניירות וההסכמים והחוזים שהם חתמו עליהם בכדי לקיים אותנו לפחות לשנתיים האלה הקרובות שתהיה לנו יציבות, לא נראית. והדבר הכי יציב אצל המערכת זה חוסר יציבותה והיא מתמידה בה. מה אתה חושב על ההחלטה להגביר את המגבלות? החלטה קשה, כי כלכלית זה יהרוס את כל הכלכלה של המדינה. צריך לעשות את זה בחוכמה. בפעם שעברה נתנו לכולם לצאת ולעשות מה שרוצים. הפעם אני חושב שיחזירו את ביבי לעשות דברים כמו שצריך, ולא ייתנו לו לעשות מה שלא צריך. מי לדעתך צריך להיות הפרויקטור של הקורונה? משרד הביטחון, צה"ל. מי שצריך לעשות את זה מההתחלה זה צה"ל ומשרד הביטחון, וזה יהיה למופת. הבעיה שיש פה פוליטיקה. מה אתה חושב על תפקודו של שר האוצר בינתיים? שר האוצר? במשבר הקורונה. למה? מה קרה לו? הוא התחלף שר האוצר? כן. לפני חודש וחצי. אבל זה לא שר האוצר. מי שמחליט זה ביבי, זה לא שר האוצר. אתה יכול לשאול על שר האוצר, אבל תשאל על ראש הממשלה, הוא מחליט. אתה חושב שצריך להעביר תקציב דו-שנתי או חד-שנתי? צריך להעביר תקציב שיכול לעזור למדינת ישראל, גם אם זה יהיה תקציב חודשי או שבועי או שנתי. צריך לעשות דברים שיוציאו את מדינת ישראל מהבעיה החמורה בכלכלה, ושיוכלו להניע את הגלגלים ושיהיה טוב לעם ישראל. תגיד, אתה חושב שלפיד עשה טעות שהוא לא הצטרף לממשלת האחדות? אין פה שום טעות. מה היה עושה? אז היה במקום 58 שרים, 120 שרים? אין פה שום דבר, הכל חרטה. מי שמחליט זה ביבי, וכל היתר זה חומר ביד היוצר. דוד, אתה חושב שבשנה הקרובה נצא לבחירות? ברור, איזה שאלה. ברגע שנצא מהקורונה, ואני מאמין שזה יהיה בחודשיים הקרובים, יהיה בחירות. אברהם, מה אתה חושב על תפקוד הממשלה במשבר הקורונה? אני חושב שהם עושים מה שצריך. מה אנחנו יודעים, אבל הם עושים מה שצריך. אתה חושב שצריך להגביר את ההגבלות עקב עליית התחלואה? כן, אני חושב שכן. כי אם אנחנו לא נשמרים על נפשנו, אז אין ברירה. אז מי שעומד בראש המדינה צריך לעקוף את המצווה ונשמרתם מנפשותיכם. וזה אומר שצריכים לשמור על הכללים של מסכה, של היגיינה, של ריחוק וזה. אבל אם הולכים לבריכות, ואם יושבים בבתי קפה בצמודים, זה לא הולך. מה אתה חושב על התפקוד של שר האוצר במשבר? הוא רק נכנס, אבל כל מה שהוא חושב, הוא חושב לטובה, לתת כמה שאפשר. אז בסך הכל אני חושב שהם מתפקדים, ותראה, הזמן שהם יושבים הוא לא עבר מהיום. הוא לא עבר מהיום, אז לתת להם צ'אנס של מהיום, מהיום של חסד. רוצים למנות פרויקטור לטיפול במשבר הקורונה, מי זה צריך להיות לדעתך? אני לא יודע מה זה אומר, אבל אם הם אומרים שצריך, אולי כן, מה לעשות. בצל העימותים בין כחול לבן לליכוד, צריך להעביר תקציב דו-שנתי או חד-שנתי לדעתך? יש להם איזה הסכם ביניהם,
אז צריך לתת צ'אנס להסכם הזה. זה לא להחליט כבר היום, זה, אין, לא עברו את המאה יום של חסד. אתה חושב שיאיר לפיד עשה טעות שהוא לא יצטרף לממשלת האחדות? אני חושב שכן. אני חושב שכן. הממשלה הנוכחית תפעל להחלת ריבונות ביהודה ושומרון? אני חושב גם זה שהגיע הזמן לעשות את זה, או להחליט, לפחות להחליט, שאם הם מחליטים כן לעשות, אז לעשות, זה הזמן. לדעתך בשנה הקרובה נצא שוב לבחירות? לא רוצה לחשוב על זה. תודה רבה.